בעוד כמה דקות אני אצא לניתוח, אני מתרגש מאוד, אני חיכיתי לזה. זה ניתוח לא פשוט, אני נכנס להחלפה או לתיקון המסתר, ואני מקווה שזה יעבור בהצלחה, שהניתוח הזה יצליח. המנתח שלי זה פרופסור, ואני סומך עליו. מתרגש אבל אני שמח, ולכן לי בהצלחה. הנשמה שלנו נמצאת בלב. הלב הוא המקור שממנו אדם יוצא לכל האיברים בגוף. החיים מתחילים מהלב. אני תומר שריקי מחיפה, אני בן 34. אני מנהל פנסיונר לכלבים, כבר קרוב ל-11 שנים. יש לי מום מולד, יש לי בעצם דליפה מאחד המסתמים בלב. כשאני הייתי קטן, הדליפה הייתה קלה יותר. בשנים האחרונות הדליפה כבר נהייתה קשה יותר, וצריכים לטפל בזה כבר. היום תומר ועידית מגיעים לטרום ניתוח. טרום ניתוח זה בעצם הליך שאנחנו מביאים את כל המטופלים שלנו לקראת הניתוח. פוגשים את דוקטור מושקוביץ' שהוא מנהל הרפואי כאן ומנהל המחלקה. הבן אדם נמצא בתקופה הכי טובה שלו בחיים, הוא עומד להתחתן, עומד להיות אבא, הוא מאוהב, בחור צעיר, מוכשר. תומר, מה קורה? אם אתה מתרגש יותר? מהחתונה. אני חושבת מהלידה. מהלידה? זה יהיה אחרי הניתוח. כן, צריכה ללדת בספטמבר. ספטמבר? החתונה השבוע או שבוע הבא? שבוע הבא. איטלקי, גם התינוק. בעזרת השם. זה תינוק או תינוקת? שבוע הבא יש לנו את כל המבוגרים. לבדוק חס וחלילה שזה לא... שאין גנטי. וזה נכון שהוא ידע שיש לו בעיה בלב, אבל אתה יודע, עד שאתה לא באמת יודע וממש יודע שזה הדדליין שלך, שאתה ממש צריך לעשות את זה, אז הכל כזה, זה מין סיפור כזה. אבל ברגע שאומרים לך, זהו, חביבי, אתה צריך לעבור ניתוח. אצלך בעצם מדובר בתיקון, בדליפה של המסתם האורטלי, וזה משהו שאתה כבר יודע לנו הרבה שנים, בגיל 13. ומאז זה אתה במעקב אצל פרופסור ביידן. הוא חושש מהניתוח שהוא... אמרתי לו, אתה הולך לעשות את זה בהקדמה מלאה, אני הולכת לעבור לידה. יצא מספר לכם קצת על הניתוח, אוקיי. ידעו איתך גם על סוג המסתם, אם מחליפים, יכול להיות שנתקן, אבל יכול להיות שנחליף. אני לא רוצה שהאחוז החיים שלי תיפגע. אצלך זה בעיקר מדובר בדליפה של המסתם. אתה נולדת עם מסתם ששניים מתוך העלים האלה מחוברים. אם אנחנו נחשוב שאפשר לתקן, נתקן. אם נחשוב שזה לא תיקון שיחזיק הרבה שנים, אז כדאי להחליף, ואז אתה צריך לתת לי את התשובה על איזה מסתם אתה רוצה. יש 3 תשובות שאתה יכול לתת לי. 1, אני רוצה בכל מקרה ביולוגי, שזה לגיטימי. כמו שאנחנו מבינים, המסתם ביולוגי הוא בגיל 33, הוא יחזיק בערך נניח 10 שנים. אתה יכול להגיד לי גם, אני רוצה בכל מקרה מכני, וזה לגיטימי. זה אגב המסתם, זה המסתם עצמו. אוקיי, כשהלב מתכווץ, הלחץ פה גבוה יותר מאשר פה, אז המסתם נפתח ודם יוצא החוצה, וכשהלב מתרפא, אז הלחץ פה גבוה יותר מאשר פה, וזה סוגר את המסתם חזרה. בגלל שהוא מסתם מלאכותי, עלולים להיווצר עליו קרישי דם. כדי שלא ייווצרו קרישי דם, צריך לקחת את התרופה שקוראים לה קומדין. בסדר? מה שתחליט זה בסדר. אבל אני צריך לשמוע ממך את התשובה. וקצת את אשתי מכניס אותה ללחצים לפעמים, אתה יודע, מאז שסיפרתי לה. המון מטופלים שלנו, בעיקר צעירים, אנחנו יודעים שכל הבעיות שלהם זה בעצם מומים מולדים, ולכן בעצם עידית
צריכה לעשות אקו לב עוברי, אבל חשוב לדעת את זה כדי להיערך לסיטואציות האלה מראש. אני רואה שהחדר שמאל נראה לי טיפה יותר רחב מאני רגילה לראות. לפעמים זה קורה מגנטיקה, לפעמים זה תורשתי, לפעמים זה סתם משהו מקרי. אני מקווה שהכל טעות ושהכל יהיה בסדר. בילדות אני שיחקתי כדורסל. הייתי במכבי חיפה. ביקשו ממני להפסיק. כילד אני התמאסתי. למה אני לא יכול לשחק בקבוצה מסודרת ולהתקדם, וכל הזמן הסבירו לי את הבעיה הזאת. אני מעדיף את המאסטר הביולוגי כדי שתהיה לי איכות חיים. בגלל הבחינה של כל המדליית האדם. ואתה שומר עם ההחלטה? להחלטה שלך. הכל יהיה בסדר. הכל יהיה בסדר, אל תדאגי לי. הכל יהיה בסדר. אני תמיד דואגת. מחשבות חיוביות וטובות. תודה. אוהבת אותך מלא. גם אני. ביי מאמי, ביי. בעיקר. ביי. אני פשוט רואה אותו, את התנועות גוף שלו, את כל הווייב שלו, אני רואה שהוא ממש ממש לחוץ. נתתי לו את השורה התחתונה, תומר, אנחנו נפגשים מחר בטיפול נמרץ והכל עובד לפי התוכנית, אין תוכניות אחרות. אני רואה שאתה כבר עם החלוק מאורגן. וזהו, הם באים עם מיטה ולוקחים אותך בסניטר, זהו. את, כאילו, משפחה כאילו יכולה ללוות אותך עד למעליות של הצוות, אתה יורד דרך המעליות של הצוות קומה שלישית לחדרי ניתוח, והמשפחה יורדת איזו קומה שלישית להמתנת משפחות. פלוס מינוס 4 שעות, בסיום הניתוח פרופסור ענני יוצא למשפחה, אומר שכל דבר בשלום, שזה בסדר, ואתה נשאר בשור, תודה, נשאר, עובר לטיפול נמרץ, גם בקומה שלישית. דרך אגב, אני התחתנתי לפני 3 ימים. אשתי בהיריון, בחודש שביעי, ציפינו לזה. אבל גם היה הרבה מתח ולא מעט חששות. יש לנו גם את ההיריון, וגם את החתונה, וגם את הניתוח, אינטנסיבי קצת. אני רוצה לסיים עם הניתוח הזה, ולצאת בריא ושלם לאשתי, למשפחה שלי, לחברים שלי, לחיים שלי. בסך הכל אוהב את החיים, ולחזור לשגרה שלי. 20 ובינוני זה בסדר? כל ניתוח מרגש אותי מחדש, כל חולה הוא בפני עצמו. אני יחסית רגוע, אני סומך על רענן. תומר בחור צעיר, יותר קצת מהממוצע, ואנחנו מקווים לעשות לו ניתוח מושלם שיחזיק לו לכל החיים, אז שיהיה לכולנו בהצלחה. יש לו לב ענק. כל מי שמכיר את תומר תמיד אומר, איזה לב יש לתומר? גיל 8 היה הולך לטייל, חוזר עם 15-20 כלבים מחר, ותראו תומר, מאיפה הוא אמר לי? הם באו אחרי, אני לא הוצאתי אותם. ברגע שאנחנו מחברים את הלב למכונת ההזריה, מכונת ההזריה כשמה כן היא עושה את העבודה גם של הלב וגם של הריאות. זה הפעם היחידה בחיים שהלב הזה עוצר ואנחנו מחברים אותו אחרי זה לפעילות. הפתעה מבחינתנו בניתוח, שהמוצא של העורק הימני שלו במקום להיות קדמי הוא אחורי. הוא מולד כזה. זה נכון מאוד.
אנחנו בהמשך נשתול אותו במקום שלא יסכן אותו. והמיקום איפה שהוא היה מקודם אולי לסכן אותו בהמשך. יש אנשים שלא עלינו עושים מוות פתאומי בגיל צעיר, ואחת הסיבות לזה זה בדיוק הבעיה הזאת, והיא לא קשורה בכלל למסתם. הוא נקרא השתלה מחדש, Reimplantation. מנתקים אותו מהמקום שהאנומלי, הלא טבעי שהוא היה בו, ומשתילים אותו מחדש במקום הטבעי, מבחינה אנטומית. עכשיו בודקים אם אפשר לתקן את המסתם הזה, או שצריך להחליף אותו. הנה העלים של המסתם עצמו. הנה השוליים של העלה. באופן נורמלי, אנשים נולדים עם 3 עלים. 2% מהאוכלוסייה, והוא אחד מהם, נולד עם מסתם שהוא דו-עלי. שלמעשה זה גם 3 עלים, אבל ששניים מהם לא נפרדו. אז יש לו עלה אחד שהוא רגיל, ועוד עלה אחד שמורכב משני עלים שלא נפרדו. אנחנו נביא את האורך של שני העלים, של העלה המשותף ושל העלה הרגיל, באותו אורך. כשהם יהיו באותו אורך, אז לא תהיה דליפה. אפר שהמטרה שלו להקטין את ההיקף של המסתם. יודעים שאם הם מעל 27 מילימטר, במקרה הזה זה היה 30, אז הדליפה, הסיכוי שהדליפה תחזור עם השנים גבוה יותר, אבל אנחנו מקטינים אותו לאזור ה-27. כן, תיקנו את המסתם, אנחנו מקווים, אבל אתה יודע אם תיקנו או לא, רק שנרד ממחלת לב ריאה ונראה את האקו לב. אי אפשר לבדוק את המסתם כשהלב ריק. ואחרי שנסגור את אבי העורקים, אנחנו נוריד את המלחציים מאבי העורקים, ואז אבי העורקים יתמלא בדם, ואז גם העורקים הכליליים יתמלאו בדם. זה ששתלנו אותו מחדש, ועוד אחד שקיים שבו לא נגענו, כי הוא ממוקם בסדר. ואז שריר הלב יתחיל לקבל דם מחדש, ישטוף גם, הדם החדש ישטוף את האשלגן ברמה הגבוהה שיושב שם ששיתק אותו, והלב באופן ספונטני יתחיל לעבוד. מעלה את הלב אל האנשים. נמלא את הלב. מה העבירה? מנשימה. עכשיו זה שלב שאנחנו מופיעים אוויר, כי ברגע שפתחנו את הלב נכנס אוויר. ואנחנו לא רוצים שישאר שם אוויר, כי האוויר יכול אחר כך להיסחף למקומות אחרים בגוף ויגרום לנזק. להפסיק להנשים. ליטר סלואו. ליטר סלואו. זרימת הדם ללב מתחדשת. פול סלואו. בעצם לקחנו תמונות ברגע שירדנו מבייפס, המטרה היא לראות שאין דלף שרי, אין דלף שאומר שהתיקון הצליח. ניתוח הזה הספציפי, בגלל שעשינו פה שני דברים, גם תיקנו את המסתם שדלף, וגם הסטנו את המהלך של העורק שהוא נולד עם מהלך לא תקין, אז אנחנו גם בודקים ורואים שאין דליפה באקו, ובאמת אין דליפה, זו תוצאה מצוינת, שתחזיק לו הרבה מאוד שנים. והדבר השני, איך אנחנו יודעים שהחיבור שעשינו הוא טוב? בזכות זה שאנחנו רואים שהלב עובד מצוין. תיקנו לו את המסתם. ועשינו בסוף בדיקת אקו וראינו שהמסתם עובד טוב והלב עובד טוב, ואני חושב שהוא יהיה ממש בסדר גמור.
מצאנו בניתוח עוד משהו, יש לו עוד איזשהו כזה, איזה סוג של מום מולד שהעורק הכלילי לא יצא במקום הנכון. אז טוב שזיהינו את זה וסידרנו גם את זה בניתוח. אנחנו עכשיו מעבירים אותו לטיפול נמרץ, שעה לסדר אותו שם, ואז יקבלו לכם לראות אותו. תודה רבה. וואו, איזה בסדר. אני שמח במיוחד על התוצאה, מכיוון שהיו לי הרבה שיחות עם תומר לפני הניתוח, ואני מחכה לרגע שהוא יתעורר מהניתוח, ואנחנו נוכל לבשר לו שהמצב שלו תוקן, והוא יהיה מאוד שמח ומאושר. ובזמן שהייתה בניתוח, באותו זמן עשיתי את הבדיקה. והקרדיולוג לא מסתכל, והוא מראה סטאז'רית לידו, הוא אומר לה, אין כלום. זאת אומרת, מה שהרופאת נשים חרדיו, סתבר כאילו נפגעים. יופי. ואתה בכלל מורדם, ואין לי איך לספר לך את כל הבשורות הטובות. כולנו היינו בעי לא נורמלי. הצלחנו פתאום לראות שגם יש פה בעיה נוספת, והעובדה שתיקנו גם את הבעיה השנייה, מבחינתו הוא היה נצרך לניתוח חוזר בעתיד, רק בגלל הבעיה בעורק, וגם את זה חסכנו לו, אז מבחינה הזאת אנחנו מאוד מוצלחים. את היכולת להשאיר בעזרת השם. אתה יודע, אנחנו רואים את התמונה בקטן, לא רואים את התמונה בגדול. כל דבר שקורה, מתעכב, משתבש, הכל משתבש לטובה. זה שהוא הצליח לעשות לי תיקון במוספים, מטורף. זה מטורף. אם לא צריך שריפות, בלי הגבלות מסוים, לקרוב. אני מאוד נהנית מהתפקיד שלי פה. חייבת לראות את החולים, ואת חייבת לראות את המשפחות שלהם, ואת חייבת לשמור על קשר לפעמים. קשרתי אליו, התאהבתי בו, הוא ילד מתוק. מהצד היה לי מאוד מאוד קשה, והיה לי מאוד מאוד חשוב שהוא יהיה כבר אחרי הניתוח הזה, ושהכל יעבור בשלום, ושהוא יצליח, ומאוד מאוד נקשרתי אליו. מאוד מאוד אוהב לנתח. אני מקווה מאוד להמשיך לנתח בשנים הקרובות. זה באמת מקצוע בלתי רגיל וייחודי מאוד מאוד, בסוף עוזר לאנשים ומשנה להם את החיים. מאז הניתוח עברו כבר 8 חודשים כמעט. אני מרגיש מצוין, חזרתי לעשות ספורט, וחזרתי לעבודה. אחרי הניתוח הייתה תקופה מאוד קשה, בוא נגיד שזו התאוששות מאוד מאוד קשה, ארוכה. וכן, והיו לי חששות שאני לא אצליח לחזור לשגרה, אבל החששות האלה נגוזו. ביטק! אני חזרתי לתפקד פה בשגרה מלאה, שגרה שוטפת. אני עובד, אני פעיל מאוד. אני חזרתי לחיות. גם אבא במשרה מלאה. לא, זה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. היא תינוקת מקסימה ובריאה. ואני שמח שכל הפחדים שלנו וכל החששות שלנו כבר לא שם.